שלי לזוז, לתת למוזיקה להזיז אותו. וזה מאוד עוצמתי, כי בחיי היום אין לי הזדמנויות כאלה, רק פה, כאן ועכשיו, בחוג למיסטיקה, שבו בעצם הפכנו להיות משפחה אחרי 3 שנים, מקום שבו אתה יכול להיות עצמך ובלי לחשוש, פשוט להיות.
מה שאתה, ולהביא את מה שיש בך ואת ההתבר שלך.